סרטון על מספר 22, מספר 22, מאסטר נאמבר 22, זה נקרא מאסטר בילדר, כלומר בתוכו יש לו גם את הליבה הרוחנית, לא לכולם, בדרך כלל יש להם את זה, את ההבנה בעולם הרוח, ומצד שני הם כבר מעשיים. מה זה 22? יוצא 4, 4 זה מסגרת, זה מעשיים, מאוד מעשיים, הם באים ליצור, אם הם לא יוצרים, יש פה בעיה. אם הם לא נעים לאנשהו ויש להם מטרה, ומשהו שהם מכוונים להגיע אליו בכל אופן איכשהו, זה יהיה בעיה אם הם לא ינועו לכיוון הזה. המטרה שלהם זה להיות מובילים, יש להם כוח להיות מובילים, יש להם כוח להיות הדמות המרכזית, ליצור איזשהו משהו, חברה, אגודה, משהו ככה גדול שיהיו תחתיהם אנשים והם טובים בניהול. כמובן הם גם יבואו עם הרבה מטען מסוים וצורך בלפתור דברים, אולי סיפור חיים קשה, או יש להם גם נטייה ללכת לכל מיני הוללות ודברים ובריחה וסמים וכל מיני דברים כאלה של לצאת מהאחריות הזאת, שזה שם בעיה. ממליץ לכם להימנע מזה ולשים דגש, לא ליפול לצד מהמסלול. 22 זה כוח, הם יכולים להיות באמת איזשהו מנהל חברה, איזשהו מנכ"ל של איזה משהו לעתיד לבוא, כמובן זה לא בשנייה, זה צורך הרבה עבודה, הרבה שנים, אבל יש להם את הכוח הזה, יש להם את המוח הזה, שיש להם גם את הרוחניות, גם את לשים לב לדקויות התדר, לאינטואיציה, אבל הם גם יודעים לתת עבודה של 4. בעולם החומר מה שנקרא, זה 2 כפול 2, זה 2 שזה בית, משהו כזה מאוגד, אבל פה זה מוכפל פי 2, אז משהו יותר גדול, ואז 4 שזה עוד יותר גדול, אז יש להם פה אופציה ליצור איזושהי חברה. כלומר זה לא יהיה משהו סופר ענק, כמו נגיד משהו שבא למספר 9 הולכים ליצור, כי 9 זה אוניברסלי, זה אמת אוניברסלית, משהו שהוא מאחד את כולם, משהו מאחד את כל העולם, אמת של כל העולם, אבל 4 זה משהו יותר קטן, אבל זה עדיין משהו זה יפה, זה מספר מאסטר. אם הוא יהיה ב-lower self ולא ב-higher self, אז הוא יהיה 4, פשוט. אבל אם הוא יהיה במאסטר נאמבר, הוא יהיה מאסטר נאמבר של 22, שהוא שילוב בעצם של מדיום, ואחד שיודע להניע את החומר וליצור מהחומר משהו גרנדיוזי. זה ככה בקצרה, מקווה שיהיה לכם טוב, מקווה שאהבתם, שיהיה לכם יום מבורך וכל טוב.